נחנקים, מחונקים את כדור הארץ בגזי החממה שאנחנו פולטים. עלינו לפעול עכשיו. כל המחקרים החדשים מראים שאם אנחנו נעבור לשימוש באנרגיות מתחדשות לאורך זמן, זה גם כלכלי יותר, גם אנחנו מייצרים מקומות עבודה ואנחנו משפרים את הבריאות. אנחנו דורשים מהפוליטיקאים שלנו להציב יעד של 100% אנרגיה ירוקה. כיום זה עוד יעד שלא לגמרי ברור איך יוכלו להשיג אותו. ברור שהטכנולוגיה רצה קדימה וזה יעד שיהיה אפשרי. אנחנו לא דורשים שיציגו עכשיו את התוכנית האופרטיבית השלמה, כדאי אין כזו. אנחנו דורשים שיתחייבו ליעד, שיתחייבו בעצם שזה המקום שאנחנו שואפים אליו, כי זה באמת המקום שאנחנו חייבים לשאוף אליו. יש דמות חברתית גם לפוגעים במשבר האקלים. כי כל מה שקורה עכשיו קורה מכיוון שיש מי שמרוויח. מייצור ומשיווק של נפט, מייצור ומשיווק של מכוניות פרטיות, מתרבות ההשתמש וזרוק, יש מי שמרוויח. אנחנו כבר היום נמצאים במצב שקשה יהיה להתמודד עם הנזקים שייצרנו לאטמוספירה בשנים האחרונות. אבל ככל שנרחיב את הנזקים האלה ונעמיק אותם, אנחנו נקשה על עצמנו עוד יותר את ההתמודדות איתם. ישראל היא חלק קטן מהבעיה, אבל היא יכולה להיות חלק משמעותי מהפתרון. וכדי שנהיה חלק משמעותי בפתרון, אנחנו צריכים לעבור בצורה דרמטית לאנרגיה מתחדשת. זה אבסורדי שבמדינה כל כך שטופת שמש, אנחנו כל כך ממעטים להשתמש באנרגיית שמש. יש קמפיינים שאנחנו עושים במגמה ארוכה בשביל לעצור את הבעיה, ויש קמפיינים שאנחנו עושים בשביל לקדם את הפתרון. קמפיינים כמו למשל הרבה קמפיינים לאורך 5 שנים של קידום תחבורה ציבורית, יש לנו קמפיינים של לעשות יותר שבילי אופניים ולפתח תחבורת אופניים, וקמפיינים של אנרגיות מתחדשות. מצד האקלים מתרחש במקביל גם בניו יורק, פריז, לונדון, דלי ומקומות נוספים בעולם, בהם לקחו חלק מאות אלפי אנשים שדרשו אנרגיה נקייה וצדק סביבתי.